אישה מביתה בירושלים יום רגיל סטנדרטי לא מיוחד כמו כל הימים פול ילדים ברחובות הייתה ריתת מורים באותה שעה ממש מחבל אלה משליך סכין מטבח איתה דקה שני נערים חפים עוד פיגוע מטורף אכזרי עוד פיגוע לאומני הוא פה פח במושג היא החרב דולק כמון שתופס אותו כעבור מספר שניות בתוכן יו עשרות אנשים בועטים בו הם רוצים לסגור חשבון אני לא שופט אותם זה מקרה בלי היגיון זה מצב פגור מגור מרור לא ברור אבל אז מגיעה אישה ומשנה את סוף הסיפור כי על המחבל מיד נשקט ומגוננת בגופה טרוריסט אבל גם אדם שבלי גופה היה גופה לא מבין, לא מחדד, היא מטורף מתחתך והמחקוק הרוב לא היה קודם יותר לקום ולעזור ענה לעיתונאי שלא היה לה זמן לחשוב ענה לעיתונאי שלא היה לה זמן לחשוב שכחתי את סיפור גבורתך לעצמי הבטחתי שזה סיפור איתו ראו ילדים לחנך זה סיפור איתו